לכולם, אנחנו משלם מספר 20 בפרק האנגלית הראשון של חורף 20. בואו נפצח את השאלה הזאת ביחד. In line 8, the word meticulous is closest meaning to, אז במידה ואני לא יודע מה אומרת המילה meticulous, שזה מפורט, by the way, מפורט, אני הולך לטקסט ומציב את התשובות שלי ומה מהם היא זו שמתאימה. אז בשורה 8, 5, 6, 7, 8, אני הולך ומסמן את המילה meticulous. בואו נתחיל לקרוא את הפסקה ונראה מה, מה מהמתאים. שייקספיר הוא amassed, זה צוואר. הוא amassed a significant amount of money as a partner in London's Globe Theater, left a very detailed will, מאוד מפורט. Okay, צוואה מאוד מפורטת. He made mention of all kinds of belongings, from the large and valuable to the trivial. בעצם הצוואה שלו פירטה את כל הסוגים של חפצים, מהכי גדולים והיקרים, עד הטריוויאליים הקטנים. Amidst the meticulous instruction, בין המשהו הוראות, בין ההוראות המסוימות, there was only one bequest, זה ירושה, only one bequest to Shakespeare's wife, Anne Hathaway, I give unto, unto my wife, my second best bed. בוא נראה, אנחנו עד, עד השורה הזו, אנחנו אומרים ששייקספיר צבר בעון ויצר צוואה ובפירט את כל הסוגים של הרכוש שלו, מהקטנים ועד הגדולים. מבחינת התשובות, אני רואה ש-valuable זה ערכי או יקר. ערכי, יקר. Strange זה מוזר, שלוש זה detail זה מפורט, וgenerous זה נדיב, אוקיי? מבחינת התשובות, אנחנו רואים שרק תשובה מספר שלוש מתאימה לנו, שבין ההוראות, the detailed instructions, בין ההוראות המפורטות, היה רק משהו, משהו, משהו לאשתו. ולכן תשובה מספר 3 היא התשובה הנכונה.